היי חברים, כאן מר שיבולת בעוד סרטון מיינקראפט. אז כמו תמיד, בסדרה שלנו יש אותי מר שיבולת, אתכם השיבולים הצופים ואת ארים העורך המוכשר שלנו. אז היום אנחנו הולכים לעשות משהו מיוחד, כי לא מזמן יצא עדכון הדבורים הגדול של מיינקראפט. עשיתי סרטון שלם שאני מסביר על כל השינויים שהיו, ואמרתי, היי, יצא עדכון, בואו נעשה דברים של דבורים גם בעולם שלנו. אז כן, קודם כל, תמות, לא. תמות! וואו, אוקיי, זה היה טעות. אז הפואנטה העיקרית בעדכון הזה, זה שיש את הכברות ואת הדבורים. אני יצרתי לנו מדורות בשביל שנוכל בעצם ללכת לטבע ולמצוא דבורים עם כברות. הבעיה העיקרית היא שהכברות לא עושות ספון במקום שכבר היינו בו, אז אנחנו צריכים ללכת רחוק מהבסיס שלנו ובעצם לעשות ספון לאזורים חדשים ולהתחיל לחפש על העצים את הכברות, שזה... לפי דעתי ייקח לנו תקופה מסוימת, אני לא בטוח כמה זמן זה ייקח, אבל תכלס יש לנו כנפיים, זה לא אמור להיות יותר מדי בעיה. לפי דעתי מה שאנחנו נעשה זה נעשה איזה סוג של חממה עם דבורים, או לפחות איזה חוות דבורים קטנה. אולי ניכנס קצת לאוטומציה של הדבורים, אני לא בטוח. נראה אם יהיה לנו זמן בפרק הזה, אם לא אז אולי אני אעשה אפילו מדריך שלם על איך לעשות בעצם חוות דבורים אוטומטיות. תגידו לי למטה, תכתבו למטה אם זה משהו שאתם הייתם רוצים לראות. ויירים, רחוק, אה? מה זה, זה הביום? כל זה ביום של קרח? אוי, שלום. יש פה כזה של פילג'רים. האם יש פה לוט? אך. או, שלום. אוקיי, אז הפילג'רים לא היה משהו מעניין. אני יכול לזרוק את זה על הרצפה. איזה יופי, אקספי, יאה. שתי אקספי וחצי, איזה כיף. אוקיי, בואו נמשיך פה. יש פה ספינת תרופה. ספינת תרופה 3, סרט ההמשך האהוב. בואו נראה. או, מפת אוצר. תפילתי זה פה, כן. אולי זה פה למטה? הנה זה. שלום. לא. אוקיי, סבבה. איך אני אוהב שדעתי מוסחת במקומות כאלה? תכלס, יש פה גם דגים מפויים שאנחנו היינו צריכים את זה. זה מצוין. עכשיו יש לנו גם אוכל למסע הארוך שלנו. וזה יופי. אוקיי, אפשר להמשיך עכשיו. יש פה עוד ספינת תרופה, אני לא הולך להיכנס אליה אפילו. זה... אומייגאד, יש פה ווטר טמפל? מה הסיכוי? עוד ספינה! די, אני... יש לי מטרה אחת, אני הולך למצוא דבורים, די כבר, תפסיקו! אוקיי, אז כמה נתונים? לפי מה שהבנתי, הסיכוי שיצא כברת על עץ הוא 1 ל-20, אם אני לא טועה, שזה יצא בעצם 5%. זה אומר שדי לגיטימי שיהיה ב... ביער פה לפחות כברת אחת. אני עשיתי טעות ולא הבאתי מיטה. או, וילג', מיטה! מה? וואי, הפרק הזה הולך כל כך מוזר. זוז, אני בריון. פסתי לו את המיטה. ואנחנו נגנוב בעצם מהכפר הזה את כל מה שהיה להם, ונשים פה כזה, נהפוך את הכל ללחם. ככה יהיה לנו מלא אוכל להמשך המסע, כי תכלס לא הבאתי אוכל מהבית, אבל זה לא משנה, יש לנו אשכרה אוכל עכשיו, יש לנו מלא אוכל אפילו. טוב, תודה לכם כפריים, אני מתנצל שגנבתי לכם הכל. דרך אגב, יש מכניקה חז... לא, חשבתי שהגולם לא ירביץ לי! יש מכניקה חדשה עם הגולמים שרציתי להראות לכם, שכשבעצם כשאנחנו שוברים אותם, הם משנים את הטקסטורה. אני לא יודע למה חשבתי שהוא לא ירביץ לי, אבל כן. בעצם כשאנחנו שוברים אותם לאט לאט, הם משנים את הטקסטורה, זה משהו בעדכון החדש. עוד וילג'? מה? יש שם וילג' ויש... יואו, העולם הזה מטורף, מה נסגר? אוקיי, פליינס, פה זה יכול לעשות ספון. את העץ, אם לך יש משהו? לא. זה פלאור פורסט. זה...
נכון שזה פלאור פורסט, זה פלאור פורסט הכי קטן בעולם, כאילו, זה... אלוהי... יש פה כוורת. יש פה כוורת. זה אשכרה אי של פלאור פורסט של 4 פרחים בערך. ויש פה... יש פה כוורת עם דבורים. שלום! שלום! בואו ניקח כמה פרחים פה, ונשים אחד לאחד, קחו, תתרבו, שיהיו שלוש דבורים, דבורה אחת. ואז בעצם מה שעושים זה שמים פה את זה מתחת לכוורת, ואז עושה אשן. כשיש אשן על הכוורת אז הן חברותיות, ואז אני יכול בעצם לקחת את הכוורת. אני צריך לחכות עד שיהיה לילה, ואז אני יכול לקחת את הכוורת. אוקיי. אז בעצם, עכשיו קראתי, אני לא אמור לאבד שום דבר, אני עושה ככה. לא! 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 דבורים! אני מצטער. הם שונות אותי, הבעיה העיקרית בזה שהם שונות אותי כרגע, אם הם יעקצו אותי, אז בעצם הם מתות. איפה הכוורת? אוקיי, אני חושב שהרסתי את הכוורת הזאת לנצח, ושאני מטומטם. וואו. אני בשוק, עד שמצאתי כוורת. צריך עם גרזן, עם סילק טאץ' להרוס אותה לפי דעתי. זה לא... מה שעשיתי זה הרס את הכוורת לגמרי. טוב, נקסט. בוא נמצא עוד כוורת. חצי שעה זה ייקח לי עכשיו. או, יש פה דברים ירוקים באמצע המדבר. מעניין מה זה יכול להיות. קקטוסים. או, מה זה? שלום. יש פה מפה, אני לא הולך לקחת אותה, אין סיכוי בעולם. מה אתה? הוא מלא איירון. טוב, ילימה, בואו מה שנעשה בשביל שהם מוכנים לכוורת הבאה. נעשה כזה. ניצור פה ככה, וניצור גרזן. ככה גרזן בעצם אפשר להעביר את הכוורת. היה לי גרזן באינטורי, איזה יופי. זה אייס ספייקס ביום, זה ביום מאוד מאוד נדיר. מגניב, לא ראיתי כזה אף פעם. איזה מגניב. וואו. אוקיי. אני לא חושב שראיתי כזה באמת אף פעם, זה אחד מהביומים היותר נדירים שיש במיינקראפט. מגניב מאוד. זה יופי. היי, מזכיר לי את פרוזן קצת. נחמד מאוד. נראה אם אני מאבד תקווה. זה כנראה פליינס, אוקיי? פליינס אפשר לעשות ספון? אולי יש פה עוד פליינס איפשהו? זה גם פליינס? אוקיי, מצוין. יש פה דבורה, נמחת. אוקיי, באחד מהעצים פה אמור להיות כבר... שלום דבורה. אחד מהעצים אמור להיות פה כברת, יש שם ספינת תרופה. יש פה וילג'ר, מה אתה עושה פה? למה אתם יורקות? מה? איך הוא מפה? כברת? כוורת! אוקיי, שים גיטרות. פאפ, לפה, כזה. עכשיו זה עושה בעצם אשן. עכשיו כל מה שצריך זה לחכות ללילה, שהדבורים ייכנסו לכוורת, ואז אנחנו יכולים עם האקס הזה, בעצם לקחת את הכוורת והדבורים אמורות להישאר בפנים, ואז אנחנו סוף סוף נוכל להתחיל. אז מה אתה עושה בחיים, וילג'ר? אתה בלתי נראה. אני לא מבין מה אתם רוצים. טוב, עכשיו כבר לילה. הדבורים אמורות להיכנס בלילה לכוורת. אני מאוד מקווה שהן מתחילות להיכנס. אין לי באמת דרך לבדוק את זה. פשוט צריך לבדוק שאין פה דבורים באזור. גם הרבתי אותם. זה אומר שיש עכשיו 3 דבורים. הנה. היא תקועה. בוא נעזור לה. מסכנה. הנה. קחי את הפרח. מה את עושה? מה את עושה? תחזרי הביתה. לא, לכי. תחזרי הביתה. איפה הפרחים מקודם? קחי. ביי.
עקבת אחריי? מצוין, ביי. לא, לא, ביי. אשכרה, אני מראה... יש פה ליד. אני אשכרה מראה לדבורה איך לחזור לכברת. שלום. בופ. לא. בואי. אני יכול לשים עליה רצועה? כן, אני יכול. בואי, דבורה. בואי. אז סתם הולך לטיול עם דבורת המחמד שלי. תמות. לא, היא יותר רחוקה מדי. את יכולה להיכנס לכברת שלך בבקשה? פה, פה, כן, פה. פה, כן. מדהים, מדהים, היא נכנסה, אוקיי. עכשיו מה שעושים זה עם הכלי הנכון, שוברים את זה. וואו, אני בשוק, זה לקח לי כל כך הרבה זמן, למה זה לקח לי כל כך הרבה זמן? כן, דבורים עם שתי טאגים שאומר שיש שתי דבורים בפנים, זה אומר שאשכרה אפשר להתחיל סוף סוף לעשות דבורים. טוב, אז נראה לי שזה הכל הפעם, חברים, היה פרק ממש ממש מוזר. היינו צריכים למצוא את הדבורים האלה וזה לקח כל הפרק. אני מאוד מקווה שנהנתם, אם אהבתם תעשו לייק, בפרק הבא אני אשכרה הולך לבנות את הכברת של הדבורים, אני אנסה לעשות קצת אוטומציה, יהיה נחמד. אז זהו זה, זה הכל הפעם, כמו תמיד, אני הייתי מרשיבולת, אתם הייתם אתם, ועד הפעם הבאה, יאללה ביי. בהתחלה אמרו לי מה זה השם, החזרתי להם שאני לא השם. תראו חברים כי השם הוא מותג ואני פה יושב מאושר עד הגג. בום והשגתי את הבטל רויאל כבר והלובי אומר לכם קל. תקשיב לי פה טוב כי זה המצב, פתחתם תיבה והלוט פה נגנב. בסופו של דבר את הפוד פייד לוקח, עגבניה או המבורגר, שיבולת מנצח.